ערב טוב, כאן לינוי משאלי ויונתן דבוב, חוזרים בעוד תוכנית חגיגית ושמחה במיוחד. יונתן, מה שלומך? התגעגעת? וואי, התגעגעתי. כל יום חמישי אני לא יכול, מחכה לשעה 6 בשביל לראות את עצמי באתר סרוגים. וואי, וואי. רוצה לספר לצופים מי מגיע היום? אז היום מגיעים אורח מיוחד מאוד, שהוא לא אחר ממייסדי המוזיקה הים תיכונית בארץ, שהוציא למעלה מ-30 אלבומים והביא את המוזיקה המזרחית וצילי הכרם התימני ישר לפלייס הישראלי, הלו הוא האחד והיחיד, דאקלון! וואי וואי, זה הולך להיות שמח בטירוף, וגם יהיה לנו ביצועים מיוחדים, חדשות התרבות, הסינגלים החדשים שעשו לנו את השבוע ועוד המון הפתעות, יישארו אותנו כי הולך להיות מדהים. פתיח וחוזרים. איזה כבוד לארח אותך, דאקלון, מה שלומך? השם אחד, תודה לשואל. האחד והיחיד, שאומנם דאקלון זה לא השם... כינוי. זה הכינוי, ברור. השם האמיתי הוא יוסף. יוסף לוי. יוסף לוי, ואתה בעצם מגיע לנו, לא מכרם התימנים בתל אביב, דווקא עברת. כרם זה היסטוריה כבר. למה היסטוריה? באים קניינים, עושים את הישן, עושים חדש. כן, ממש. ועכשיו עברת, המעבר הזה מהכרם התימנים ליד אליהו, זה משהו שהפריע לך ליצירה, או שאתה נשארת נאמן לכרם? הוא עדיין יוצא. אני כל בוקר באותו בית כנסת בכרם, ב-5 מתייצב שם. כן? כל בוקר. וואו, למרות שהתחלת לא כאדם דתי, זאת אומרת... אנשים משתנים, אתה יודע. מה גרם לשינוי הזה? ואתה מחפש את האמת, שם האמת. רגע, ועכשיו איך כל התקופה של הקורונה וכל הבלגן הזה, איך זה משפיע עליך, איך אתה עם זה? כמו כולם, אני יודע. את עשית אפילו שיר חדש, שיר שקוראים לו רפאנו. כן. שהוא קשור לקורונה, או... מתאים. רגע, ואתה לא פחדת ככה עכשיו, בוא נגיד ככה, אתה, ברוך השם, יש לך, אתה צעיר בנפשך, אבל בגיל קצת... אמרתי לדאגלון שמקודם שדאגלון שהוא בן 75-6, אני טוען שהוא בן 76, הוא טוען שהוא בן 75, מאמין לו, אבל אצל תימנים להגיד עד 120 זה העלבה, הם חיים הרבה יותר. אבל לא, באמת, יש את החשש הזה, שאתה יודע, כולם עכשיו מדברים בחדשות, גיל, מעמד סיכון, כל זה... כל אחד כתוב לו מתי ימות. ואותך הקורונה לא נלחצת מזה? זה עובר לידי. עובר לידך? כן. הוצאת עד הכל למעלה מ-40 אלבומים. בשבועות, כן. וכמה שירים אתה סופר, או שאתה אפילו אלבומים אתה לא סופר? אתה יודע, דאקלון, נתחיל מגיל 6 להופיע, עם שיר של שבת ברדיו. כן. תספר על זה, איך ככה... בזמנו היה, איך הרב הזה, שהיה מופיע בערב שבת. הוא מדבר על דברי תורה ואני שר שיר. ואתה עכשיו, בוא נגיד ככה, מבחינת המוזיקה וזה, אתה אוהב לעשות שירי שבת ושירים של יהדות, זה משהו שהרבה אתה עושה בה. לא רק אני כיהודי, הרבה כל יהודים אוהבים. שירי שבת זה מדבר לכולם. גם, כאילו, אני יודעת, המשפחה שלך מאוד, הילדים התחזקו, ומשהו שזה משהו משפחתי שבעצם נעשה. כן, הילדים שלי, ברוך השם, חרדים. חרדים? כולם. אז איך בעצם אתה משלב את זה בעולם שלך? אתה יודע, זה אתה... כל אחד בפינה שלו. אבל שומרים הקשר חזק, או ש... תמיד יש קשר. בשנים האחרונות אתה יותר מתעסק בשירי קודש, נכון? היה לך את התקופה של מוזיקת הקסטות, שזה בעצם מה שפרץ מאוד, ונתן קול להרבה אנשים שלא שמעו את זה עד עכשיו, בתקופה ההיא. זכיתי להיוולד בתקופה הזאת. היית מעדיף להיוולד בתקופה אחרת? היית מעדיף דווקא להיות בדור עכשיו של הטיק טוק, של האינסטגרם? לא מדבר אליי. אתה שומע קצת מוזיקה של עכשיו, איזה? זה לא מעניין אותי. באמת? אתה לא מקשיב ל... לא עמד לאדם, לא כל... איזה... אני אוהב את השירים מקורות. איזה... מאיפה אתה לוקח, נגיד, את השירים המקורות? מהפיוטים התימנים או גם דברים יותר חדשים? גם. מה שמדבר אליי, אני יודע עליו. עכשיו הקלטתי לו מזמן, רפאנו. זה משהו. ומאיפה הגיע השיר הזה? ינון, המלחין הזה, ינון. שכחת את המשפחה שלו. טוב, שאחר כך ככה בשירים ברור שזה שכחת על זה. הוא נתן לי את זה, נדלקתי על זה, עכשיו נדלקתי על זה. אמרתי להראה לו נשמע אישי טוב, בוא נעשה אותו. הוא בשמחה הבאה. והשיר הזה בעצם על מה הוא מדבר? זה שיר שהוא פיוט או שיר שהוא... זה מהתפילה. המילים של תפילה לפעלנו, כל תפילה, הוא עושה, שם לחן יפה. וזה תפס. זה מפתיע אותך שככה גם בגיל הזה אתה עדיין מצליח
אתה יודע, להיות במוזיקה ועדיין אנשים איתה... מה, זו שאלה שצריכה להישאל, מה, אתה יודע כמה אומנים היו חולמים, לא, לא כל אחד זוכה ל... נכון. גם קריירה של כמעט 50 שנה. יותר, אם נגיד מגיל 6 כבר, אז בכלל זה כבר 70 שנה. אתה כמוזיקאי מתחיל דאקלון. נכון. איך אתה... לא, אבל בפעם הראשונה, אתה זוכר מתי הפעם הראשונה שהבנת שאתה... זה המקום שלך במוזיקה? זה בא לבד, אתה יודע, עם הזמן. אתה לא מתכנן את זה. הפיוטים שגדלת, זה פיוטים מבית אבא, או שאבא היה מוזיקאי, היתם. או... אבא שלי לא. הוא מזייף. איך תימנים את זה? זה אפשרי? מה? חשבתי, אני חשבתי שכל התימנים יודעים לשיר יפה. יודעים לשיר, אבל יש כאן מזייפים. וואי, כן. איזה סודו דקלון מגלה לנו. כן. הפכת להיות ממש קאנון בתוך המוזיקה שלך, היא נורא קאנונית, היא נורא מושמעת, דור שלם, איזה דור? כבר שלושה דורות גדלים על השירים שלך. אתה רואה את זה גם ממשיך הלאה? אתה רואה את הנכדים שלך, שרים את השירים שלך מההתחלה? אלה דברים שבאים לבד. אתה לא צריך לתכנן את זה. גם הנכדים שלי אוהבים לשמוע את השירים שאני לוקח, מוציא את המגן, שם את הניסי שלי. כל מה שמשארים, כן. מה השיר הראשון שלך, אתה זוכר? בזוכר ימים ימימה, ראשון. מזוכרים ימים ימים, איך? ימים ימים, ימים ימימה. איך זה הולך? בזוכרי ימים ימימה, לעולם לא אשכח. וואי, אתה מבסוט מאיפה של... לאן שהמוזיקה המזרחית הגיעה היום? כי אתה יודע, אתה היית מהחלוצים, כן, אתה ספקת את כל האש, אתה נלחמת בשוחות ועכשיו כולם... השירה, תפקיד של לשמח את האדם. בגלל שאתה עכשיו שיר שאנשים שומעים את זה ושמחים, עשה את שלו. בשבילך זה כאילו זה... כן, זה המטרה. מה ההישג הכי גדול שלך בחיים? ההישג שהייתי בהיכל התרבות. זה היה משהו. היכל התרבות בתל אביב? כן. מבחינתך זה רגע... מלא. 1978 זה היה. 1978? לא. כאילו זה היה בשנות ה-70 שהיית שם? 80 ו... וואו. אז זה כמו שהיא לא עובד. דקלון, מה הדבר הבא שאתה עובד עליו? יש איזה משהו שאתה חולם עוד לעשות ולא הספקת? יש לי מפיק, מתנה, יפרח. והוא הקליט אותי עכשיו, הם המון אומנים, ישראלים. מיורם גאון, וגיד גוב, וקוראים לה. ומה? זה מה יש לעשות. מה אתה אוהב לשמוע? נגיד, אתה יודע, השיר, אבל מה אתה אוהב לשמוע באוזן? אלוויס. אלוויס? וואי וואי. עד היום. עד היום? זה מה שאתה מנגן לך באוטו, בבית, כשאתה נכנס לביתה ו... אני שם. דיסקים של אלוויס, שלא נהנה לשמוע. ועל מה גדלת? איזה מוזיקה גדלת? על אלוויס. על אלוויס? כן. איזה קטע. היית קודם, הוא היה מגיע לא בקסטות. הוא היה מגיע ב... נכון? תקליטים. תקליטים של אז. אז יאללה, אולי ככה צריך לעשות איזה מחרוזת אלוויס עם תימנית. יאללה, בוא נשמע. אתה יודע קצת תנועות של אלוויס? הוצאה תימנית, אתה אומר. האם אני כמו כל שיזז עכשיו. בסדר, אל תדאג, קצת תימני זה לא כזה קשה, זה קדימה. אנחנו נעבור, נשמע עכשיו, נעשה קצת שמח, נשמע את דקלון שר ביחד עם אהרון. ואנחנו בצד תימני נצא החוצה או שנעשה תוך כדי גם צד תימני פה. דקלון, היה מאוד מאוד כיף שבאת לאולפן. בכל מילד המצב. שבתוכל מה? מילד המצב. יאללה, אינשאללה. יאללה, אינשאללה. תודה רבה. יאללה, נשמע את דקלון עם אהרון ירימי. Are you ready? Yeah! Yeah! אני יודע את הודעה, ילדכם. רפאנו השם ונרפא הושיענו ונבשע רפאנו השם ונרפא הושיענו ונבשע
רפאנו השם ונרפא הושיענו ונבשע Ba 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 ba
ועכשיו נעבור לחדשות התרבות. תעשיית התרבות חוגגת ניצחון. אחרי עשרות מחאות וחודשים ללא עבודה, סוף סוף ראש הממשלה ומשרד האוצר אישרו תוכנית סיוע בהיקף של 2 מיליארד שקל. הרבה כסף. לגמרי, וואי וואי. התוכנית צפויה לעזור בין היתר ללמעלה מ-200,000 עובדים בתעשיית התרבות והאירועים שנותרו ללא פרנסה כבר למעלה מ3 חודשים. שלום לינוי, שלום יונתן. כן, כן, המאבק נראה שהצליח, אבל איך אומרים אצלנו? הקרב תם, המלחמה עדיין בעיצומה. זאת אומרת, קודם כל צריכים לראות שההחלטות האלה ייושמו, שהכספים יעברו, ושהרבה מאוד אנשים בתעשייה הזאת יחזרו לחיות. שוב, אני מדבר עליי, אני מדבר על עשרות, מאות, אלפי, 150 אלפי עובדי תעשייה שכזאת, שזה כולל, אתם יודעים, מלצרים, סאודמנים, תאורנים, מסעות, קייטרינגים, מנהלי הצגות, בקליינרים, כל מה שיש. אנחנו מקווים שההחלטה האחרונה היא נכונה וטובה, המאבק הצליח. עכשיו רק מרקים שהכספים יעברו כדי שאנשים יוכלו להתחיל לנשום. תקשיבי לינוי, אני לא רוצה לקלקל את האווירה, אבל אמנם המענקים סוף סוף הגיעו, אבל ההופעות הגדולות עוד רחוקות מאוד מלחזור. על פי הגבלות החדשות בשלב זה לא יותרו מופעי תרבות עם למעלה מ-250 איש. זאת אומרת שיכולים לשכוח מקיסריה, מכל המקומות האלה. לגמרי. ברקע המגבלות, האמנים עוזבים את קיסריה והמקומות הגדולים לטובת מקומות קטנים יותר. שלמה ארצי הודיע על ביטול הופעותיו בקיץ הקרוב, בעוד שהזמר חנן בן ארי יעדיף להעביר את ההופעה הגדולה מקיסריה לרייטינג 3 לשבוע שלם של מופעים מצומצמים. צפו בתיעוד מתוך ההופעה הראשונה בסבב המיוחד שנערך השבוע. דרוב היה שם ותיעד, ותדע לך שאם היית מזמין אותי, הייתי מסדרת לך מקום הרבה יותר טוב. אני רציתי, אבל רציתי להיות רחוק מכל הקורונה שסובבה שם. או. תסתכלו. מאמינים לך. הגל השני של הקורונה תפס מקרוב לא מעט כוכבים, ומהלך השבוע האחרון הזמר עדן חסון והזמרת עדן בן זקן נאלצו להיכנס לבידוד לאחר ששהו בקרבת חולה קורונה מאומת. בן זקן התקנה אגב שבתחילת הקורונה שעברה יצאה שלילית, וגם עדן חסון שלח מסר מעודד מהבידוד. צפו. לצערי, נפגשתי לא מכוון עם חולה קורונה מאומת, ואני נכנס לבידוד של 14 ימים. אני מרגיש טוב, תודה לכל מי שדואג. הכי באסה שזה בא בתקופה שהכי לא מתאימה, כי כבר באנו נחזור להופיע. זאפה ירושלים, זאפה חיפה וזאפה באר שבע, לצערי, יאלצו לדחות לתאריך חדש. לא נעים, מאוד מאוד רציתי להופיע, כמיהה, לחזור לבמה ולראות אתכם כקהל, זה הדבר שהכי חשוב לי ואני הכי רוצה בעולם, אבל חשוב מכך זה לשמור על ההנחיות. אני בקרוב אפרסם תאריכים חדשים, אני מקווה לראות אתכם בריאים, שמחים ומאושרים, תודה לכם. בשבוע האחרון הזמרת נינת דייב בישרה כי היא נמצאה חיובית לנגיף הקורונה והתקנה, אני לא מתה, תודה לאל, הכל ממש בסדר, הרבה גילויים מעניינים במהלך הימים האחרונים, אולי אשתף בהמשך, מאחלים החלמה מהירה. ובמעבר חד מחדשות הקורונה, נאחל מזל טוב לשחקן ליאור אז שיהפוך בקרוב לאבא. בגיל 48, השחקן ויוצר הסדרה המצליחה פאודה ואשתו השחקנית מיטל ורדה מצפים לילד רביעי, נשלח מכאן המון מזל טוב ולידה קלה. השבוע ביום שני ציינו 16 שנים ללכתה של המשוררת הלאומית שלנו, נעמי שמר. בשנה האחרונה זכיתי ללמוד פעם בשבוע עם אריאל הורוביץ, בנה של נעמי זיכרונה לברכה, ואף ביקרתי בקברה שבכנרת. הצליח שזה היה מרתק לשמוע שוב ושוב ממקור ראשון על דמותה של אחת מגדולות האומה, בעיקר על עמוד השדרה היציב שלה למרות כל הקשיים. זה מזכיר לי סיפור שהוא סיפר לי שבראשית ימיה בתל אביב היא נכנסה לבית הקפה קסית, שם ישבו כל משוררי התקופה האגדיים של אז, ביקשה להגיד להם שלום. והם התעלמו ממנה באלגנטיות אופיינית להם. היא לא ויתרה, במקום להיפגע, לקחה דווקא לשולחן והעבירה להם חד משאית. מעכשיו, בכל פעם, הם אומרים השלום ולא להפך. איזה גדולה, נעמי. כן, זה כוח נשי אמיתי. זיכרונה לברכה. ועכשיו נעבור לסינגלים החדשים של השבוע. הזמר והיוצר אמיר בניון השיק סינגל חדש בשם סיפור אגדה, אותו כתב יחד עם היועץ האסטרטגי משה קלוגרפט, שהיה מעורב בלא מעט פרויקטים מוזיקליים בשנה האחרונה. צפו בשיר המיוחד. כי ביום אחד, בגלגול אחר, זה יהיה סיפור שקרה באמת. רב קחי, עינייך ילדה, תראי זה רק סיפור. היוצר עובדיה חממה משיק פרויקט חדש של שירי הרב קוק.
השבוע הוציא חממה סינגל חדש עם מיכה ביטון בשם קדושת השבת. זהו אגב אלבום שני של חממה משירי הרב קוק, והוא יקרא הצמאון. תפו בקטע מהשיר החדש. לא, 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 לא. ורוח של לב מושט, תביא קדושת השבת. ורוח של לב מושט, תביא קדושת השבת. ואם כבר דיברנו על פרגון לאומנים צעירים ומסליחים, אם לא שמעתם עדיין את השם אייל דביר, זה בדיוק הזמן. השבוע השיק דביר סינגל שלישי מתוך אלבום הבכורה שלו, אותו כתב והלחין במהלך נקודות זמן שונות מאוד בחייו. האזינו לקטע מהבלדה המרגשת. והידיים שמשכו אותי מתוך הבור, כשפחדתי שכבר לא יהיה לאן לחזור, אתה הופעת ולימדת אותי מה זה אור, ומאז אני רק צריך לזכור שזה נמצא עמוק בתוך הנשמה, תופס אותי כמו שורשים באדמה. בסוף היום כולנו מסתכלים למעלה. הפיוט של רבי יהודה הלוי מקבל חיים חדשים. אנסבל יעלה, ההרכב הכי מדליק בסביבה, שחרר חידוש מיוחד לפיוט כימי הנעורים מי יתענני. החידוש המיוחד כולל קליפ מרהיב ומושקע שצולם יחד עם הרקדן יאיר ברבש. צפו בהצצה מהקליפ המרהיב. ועד כאן חדשות התרבות והסינגל משבוע זה, ובכלל, כל התוכנית המרגשת הנפלאה הזאת, אני ממש נהניתי לנו, איך היה לך? וואי, מדהים, איזה שמח היה, איזה חמודה אתה. איזה חמודה, ובכלל, שחזרו האירועים, כל 250 איש, כל אדם זה עולם, באמת. וגם, איזה כיף. טוב, אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא, ורגע לפני שאנחנו נסיים, אני יודעת שיש לך איזה חפירה קטנה, כמו שאנחנו מכירים אותך. תמיד, אני לא מבטר על ההזדמנות לדבר איתכם. אז יאללה, לך על זה. אז אפרים שמיר החליט לנצל את הזמן הפנוי שלו בקורונה, ובמקום לכתוב עוד שיר לארון השירים היהודי, הוא החליט לפרסם פוסט מכוער ומיזוגני כלפי ראש הממשלה ומשפחתו. זה לא פעם ראשונה שאפרים שמיר מעדיף להשתמש במילים שלו לזרוק רפש במקום להוסיף טוב. שלא תבינו לא נכון, אין לי שום בעיה עם שירי מחאה, ולכל אומן מותר ואפילו חובתו להביע דעתו, מימין ומשמאל כאחד. אבל יש דרך, וחופש ביטוי הוא ממש לא חופש שיסוי. אפרים שמיר משתמש בכוח ובעדה הציבורית אליו על מנת לפגוע ביריב פוליטי באופן הכי נמוך שאפשר. הייתי מצפה מאשף מילים בסדר גודל כמו שלו, שאוסיף קצת ליריקה, שלא לומר חרוזים, אפשר גם דואט מרגש או אפילו לחבר שיר מחאה כמו שהוא יודע לעשות טוב מאוד. הבעיה העיקרית עם אנשים כמו שמיר זה לא שהם בטוחים שכל האמת אצלם, אלא שאף אחד מבלעדיהם אסור לקחת חסות עליה. אני מאמין גדול בחופש ביטוי, לאפרים שמיר מותר להגיד מה שבא לו, רק שאנחנו לא חייבים להקשיב.